איפה היא? לא איפה היא בשעה כזאת? איפה היא? זכן, 2 בלילה, איפה היית את שעה כזאת? אני רוצה לגלות לך סוד. את יודעת שאפשר לספר לי הכל. בזמן האחרון אני נפגשת עם כל מיני חברים. איזה עיוור אני, ידעתי. ידעתי כל הזמן הזה שאת בוגדת בי. מי זה מהחברים השמאלנים שלך שיותר טוב לך ממני? אל תהיה אל תקקר. אני לא בוגדת בך. אני בוגדת במדינה. אוי ווי, הלחצת אותי לרגע. תביא לי שיקה, תביא. אם כן, הסיפור הוא כזה. משרד החינוך נזף במנהל בית ספר שהזמין נציג של הקרן החדשה להרצות לתלמידים על המאבק נגד גירוש המסתננים מישראל. קבוצת הורים קטנה התנגדה לביקור, היא התלוננה במשרד החינוך, במשרד טענו שהזמנת אנשי הקרן היא בעייתית, שיש להימנע גם ללא הוראות מפורשות וכולי, ובמשרד טענו כי לא היה צריך להביא את ההרצאה לאור הרוח הציבורית נגד הקרן. נורא פשוט. אין לי בעיה אם רוצים דרך הרב בית ספר, כמו צבא צריך לנצח, בית ספר צריכים ללמוד וזה וכל ההרצאות האלה מאלה. אבל אתם מביאים הרצאה של הקרן הזה ואחת בעד המאבק, תביאו הרצאה אחת נגדית, זה הכל. גמרנו. האמת? נקודה עשור. אגב, אני לא אוהב את ההתערבות. אני חייב לומר. מה? הקרן לישראל החדשה מממנת בסכומים מפלצתיים, ארגונים, עזוב את זה שהם נגדנו, אוקיי? עזוב את זה שהדעה שלהם שונה. שמשקרים ומוציאים את דיבת ישראל רעה, כולל עלילות אנטישמיות לדוגמה, שוברים שתיקה שהעלילו על מדינת ישראל שמרעילה בארות בדרום הר חברון, כולל בצלם, שהסתמכה על מדינה כמו ונצואלה, בשביל לנאום נגד ישראל במועצת הביטחון. האנשים האלה לא צריכים להיות בבית הספר, בעיקר כי הם שקרנים. לא, רגע, רגע, אבל איתמר, איתמר, איתמר. אבל נשאל אותך שאלה, והיא שאלה שהיא משמעותית, בגלל שאתה... מה, תראו נדר, הבאתי ראיות. רגע, שנייה, מעבר לראיות. אנחנו אומרים את האמת, הם שקרנים. אבל אני הבאתי ראיות. רגע, אבל אתה יודע מה? אני אתרגם אותך, אנחנו אומרים את האמת. אל תתרגם, תתווכח עם העובדה. איזה עובדה הבאת? שוברים שתיקה, לא העלילו על ישראל, אבל בוא נראה, שנייה, אבל... שהעלילו בארות? בגלל זה אסור לאנשים, חברים, שמדבר נגד גירוש המסתננים שלהם. לא, אבל אני שואל אותך מה לגבי באמת חופש הביטוי. כי יש פה שאלה גדולה. אני רוצה חופש ביטוי. עלילות אנטישמיות. אז תגיד להם שבגלל חופש הביטוי. תתכבד ללכת להרצאה שיש... אני לא מבינה, מתי בית ספר נהיה תחנת אוטובוס? זה גם. אנשים נכנסים, יוצאים, כל מיני אנשים שמוכרים משחות שיניים, קיצונים משני הצדדים. מתי זה נהיה תחנת אוטובוס? המנהלים רוצים להרגיש יציר. המנהל גר בסביון, אוקיי? הוא מעסיק בטח מן הסתם. הוא גר בסביון המנהל? או מסתננים לרוב. זה לא ידעתי, זה פרט שלא ידעתי. רוצה לעצב את ילדיו הרכים ברוח זאת, אוהב את האחר, כל עוד הוא גר בשכונה אחרת, סבבה. למה לעצב את רוחם של ילדים על ידי קיצונים? אירית, ועדיין תפשרי בין לא, לא, לא הולך לפשר. אני, כל העניין של הרצאות הפוליטיות וכל מיני מנהלים שהם רוצים להראות כמה הם מגניבים ומכניסים את הזה ואת ההוא, לא צריכים להכניס את הדברים האלה לבית הספר. אגב, יש דרכים יותר טובות להתמודד עם זה. אני אעזוב את הקטע הקלאסי שלי של הפרטת מערכת החינוך, ואז אנשים שרוצים בתי ספר עם שוברים שתיקה שירשמו את הילדים שלהם משם. אבל לפני שהולכים כלפי מעלה, כן, פשוט הורים יגידו לילדים שלהם, יש הרצאה של ארגון כזה, ארגון כזה, אתם לא תבואו לבית ספר, בית ספר שילמד את חומר הלימוד, מה הם מתעסקים בפוליטיקה, זה לא העסק שלהם. ואגב, ילדים בתיכון, אני אומרת את זה באחריות, דנה אולי גם כן יודעת, הם לא יודעים שום דבר מהחיים שלהם. מה אתם נותנים להם? אידיאולוגיות פוליטיות על הקרן? חוץ מהבן שלי. כן, שילמדו. חוץ מהבן שלך. הם עוד לא יודעים את האמצע, הם כבר יודעים את הקיצור. הם לא יודעים את העובדות, את העובדות הם לא לימדו.